ברכות לשנה החדשה למיה, ניצן ורות שנמצאים בפילדלפיה, ארצות הברית, וכולם מתגעגעים למיה וניצן. ועכשיו אנחנו נשמע ברכות. הנה דודי. אני ראשון, אני שנייה. הנה דודי מתחיל. שנה טובה ומוצלחת, מיה וניצני. הרבה הצלחה בשנה החדשה ובגנים החדשים, שתמיד תשמחו, ומקווה לראות אתכם עוד שנה וחצי, ומקווה מאוד פחות. אולי אני אבוא לבקר אתכם. תמשיך לחלום. אני באמת חולם, אבל... טוב, שנה טובה ומוצלחת. תודה רבה לדודי המתוק. הנה, עכשיו אנחנו אומרים לליה המתוקה. אל תקפצי, אל תפסיקי את הקפיצה. לשירי ואז אני. לא, אני רוצה. הנה גאיה. ואז אני. הנה גאיה, יפה. תודה. מיה וניצי, אני ממש מתגעגעת אליכם, אתם אפילו לא מבינים כמה, אתם נורא חסרים לנו. כל פעם אצל סבא חסר את הצרחות האלה של מיה ואת החיוכים של ניצקי. אני באמת מאחלת לכם שנה מוצלחת, טובה, מתוקה. יהיה לכם אושר ושמחה? כן, אושר ושמחה, שבאמת תסתגלו ותתרגלו למקום החדש, שיהיה לכם קל, שיהיה לכם כיף מאוד. כן, כמובן שתהנו, ושתתקשרו לכם עוד חברים חדשים. תודה רבה לבוגי. שירקי, לפי הגיל אנחנו הולכים, מהגדול לקטן. הנה עכשיו שירקי, אנחנו נגיע אליך, את אחרונה, את המתוקה הקטנה. הנה שירקי. שתהיה לכם שנה טובה ומתוקה, שתפגשו הרבה חברים טובים ותהנו, שתצליחו בגנים החדשים ותמיד תהיו חמודים כמו זה. אתם נורא חסרים לנו ואנחנו אוהבים אתכם מאוד. וואו, תודה לשירקי. הנה אורי לולי. לא, הנה תום. מיה וניצן. למיה וניצן, שתפסיקו ללכת בדרך האש, כי זה דרך לא משהו שזה כולל מוות, ושתלכו בדרך מה שאתם רוצים. תודה לטוב. ושלא תהיו חולים ויהיו לכם המון מתנות וכל הברכות שיש ובלה בלה בלה, תעשו לי. תודה רבה לטוב המתוק. עכשיו אורי. אז אורי חושב, אנחנו אומרים לליה. בלי לקפיצות, כי אם לא המצלמה לא תופסת אותך. למיה וניתן... תפסיקי לקפוץ. למיה וניתן האחרים. אתם נורא חמודים ואתם חסרים נורא, ואנחנו נורא אוהבים אתכם, ואני ועידו מתגעגעים מאוד. גאיה חסרה למיה, מיה חסרה לגאיה, וגאיה מאוד אוהבת את מיה. אז אני מאחלת למיה ולניתן שנה טובה ומתוקה בטבש. תודה. ועכשיו לקינוח אורי לולי. שנה טובה ומוצלחת, ושתלכו בדרך הפרחים ושלא תהיו חולים, ואתם מאוד חסרים לי, עוד שנייה אני פוחד. תודה לאורי לולי המתוק. גם אני פוחד. תודה לכולם.